יפה. יעל היא אדריכלית עצמאית ומרצה בבית הספר לארכיטקטורה באוניברסיטת אריאל. בעלת תואר שני במשפט בינלאומי ותואר שני בתוכנית לימודי פרשנות ותרבות. המחקר שלה שנערך בהנחיית פרופסור רוני מירון מציע התבוננות חדשה על מושג המשמעות באדריכלות. הוא משתמש לשם כך בפנומנולוגיה של אדמונד הוסרל, הן מבחינה מושגית והן כמתודולוגיה מחקרית, אנחנו נשמע את זה עכשיו יותר. שם ההרצאה, חשיפת המשמעות ביסוד אימננטי לאדריכלות. הליכה ברחוב מגורנו, ביקור במוזיאון או טיול בעיר זרה אינה מעלים בנו באופן רגיל שאלות הנוגעות למשמעות. ביקור במבנים בעלי ייחוד אדריכלי כגון ארמון קנוסוס בקרטים. לא רוצה לעבוד? רגע. הפנתיאון ברומא או מוזיאון גוגנהיים בניו יורק יעוררו בנו מחשבות ואולי אף רגשות הקשורים לחוויה הפרטיקולרית שלנו במקום. ליופיו של המבנה, להיסטוריה שלו ולייעוד שלו. במקרים מיוחדים אף נקבל הסבר על דרך בנייתו, כמו למשל במקרה של הפירמידות בגיזה או הדוומו של פירנצה. ויטרוביוס, אדריכל ומהנדס רומי שחי בתקופת שלטונו של הקיסר אוגוסטוס, והמחבר של הטקסט הקנוני העתיק ביותר של סרדה עוסק באדריכלות, הגדיר את האדריכלות כבעלת שלוש תכונות מהותיות: יציבות, שימוש ויופי. יציבות. מבנה הראי העשוי חומרים מתכלים לרוב לא ייחשב כאדריכלות או ייחשב כחסר חשיבות. ראיה לכך היא כי בהיסטוריה של המערב אדריכלים נזכרו כדי לתכנן מבנים יציבים גדולים ובהם מבני דת, מבני שלטון ומבנים הנדסיים וצבאיים שנבנו מחומרים עמידים כאבן, לבנים ובטון. שימוש. אולי הרכיב הדומיננטי ביותר בשיח האדריכלות. לכל מבנה יש שימוש, בית מגורים, בית ספר או תחנת רכבת. מבנה שלא יועד לו שימוש כלשהו יחשב כמעשה אומנות או כתפורה, אך לא כאדריכלות. יופי. הבניין חייב להיות בעל ממד אסתטי. מבנה שנבנה אך ורק מתוך מטרה לתת מענה פונקציונלי לצורך גשמי, מקלט למשל, לא יחשב אדריכלות. היציבות, השימוש והיופי מרכיבים את מה שנהוג לכנות השילוש הויטרוביאני, שמוסיף למלא תפקיד מרכזי בתיאוריות על אודות האדריכלות עד לימינו אנו. המודרניזם למשל ראה בצורה האדריכלית מענה לפונקציה של המבנה. גישה אחרת מסמנת את האסתטיקה של המבנה, את מימד היופי, כיסודי ביותר. היסטוריון האדריכלות ניקולאוס פבזנר טען כי מה שמבדיל בין אדריכלות ובין סתם בנייה הוא הממד האסתטי. טענתו המפורסמת היא כי סככת אופניים מבניין, אך קתדרלה היא אדריכלות. על פי גישה זו, אדריכלות במהותה היא מעשה אומנות. קאנט טען שחשיבותו או מהותו של האובייקט האדריכלי נעוצים בהיותו מותאם לשימושו, שהאדריכלות כאומנות שונה מאחיותיה הציור והפיסול בהיותה אומנות שימושית. הסיווגים וההגדרות לאל עוסקים כולם בהבנת הארכיטקטורה בין כשם כללי לאובייקטים בעלי תכונות ייחודיות מהותיות, כפי שהציע ויטרוביוס, ובין כפרופסיה שימושית שהיא באה בעת גם אומנות, כפי שהציע קאנט. כך או כך, האדריכלות מובנת כמעטפת חומרית יוצרת חלל, כחיץ בין פנים לחוץ, וכל התייחסות אליה היא בפועל התייחסות לתכונות המעטפת עצמה, יציבותה, התאמתה לשימושה ויופיה. עד למאה ה-20 אין התייחסות מפורשת למושג משמעות בשיח התיאורטי באדריכלות, אך מקובל לייחס משמעות באדריכלות בשני רבדים מוסכמים. באופן הבסיסי ביותר מקובל לראות בפונקציה של המבנה את המשמעות שלו, בית ספר, בית חולים או בית מגורים. רובד מוסכם נוסף הוא הרובד הסימבולי, הנשען על המאפיינים הצורניים של המבנה, על תכונת היופי, בו מתקבלת משמעות מתוך ההקשר התרבותי שבו מופיע המבנה האדריכלי, המהווה אחד מביטויי האופייניים. חלק ניכר מהאמצעים הסימבוליים שבעזרתם אדריכלות מסמנת משמעות, קשורים בנראות המבנה, בחזיתותיו, בצורתו החיצונית, בין אם על ידי טיפולוגיית בנייה נקשרת לשימוש האופייני, ובין אם באמצעות הסגנון האדריכלי, הטעון משמעויות מוסכמות. חזיתות עמודי האבן של המקדש היווני, כמו גם החזית אדירת המימדים של הכנסייה הגותית, משקפות בצורתן את היות המבנים יציבים. מסמנות את שימושיהם כחלק מהסכמה תרבותית, כיצד יש לבנות מקדש או כנסייה, והן חלק חשוב, במקרה של המקדש היווני המרכיב הכמעט בלעדי, ביצירת ממד אסתטי למבנה.
האדריכלות של הכנסיות הגותיות מסמלת את קטנות האדם מול האל. הפרופורציות בחזיתות בנייני האדריכלות הקלאסית מסמלות את היופי המושלם של הטבע. בתי הכנסת ברחבי העולם מופנים לכיוון ירושלים הנתפסת כקדושה. הדיון התיאורטי במשמעות בשיח לאדריכלות התעורר לראשונה בשנות ה-60 של המאה ה-20 עם חדירתו של המפנה הלשוני לשיח האדריכלות. ואף הוא נשען על השילוש הויטרוביאני, כך שכל ייחוס של משמעות לארכיטקטורה הובן כתוצר לוואי של שלוש תכונות היסוד, העוסקות כאמור במבנה האדריכלי כמעטפת חומרית לחללי הפנים. הנחת היסוד של תיאורטיקנים ואדריכלים רבים באותן שנים, כמו גם היום, היא כי המשמעות באדריכלות מתקבלת בדרך של ייצוג, בדומה לייצוג המשמעות בשפה. הרובד הסימבולי באדריכלות הוא הרובד הנראה, הנגיש לקריאה על ידי המתבונן. תיאורטיקנים ואדריכלים אלה רואים באדריכלות מערכת סמיוטית של תקשורת ומתייחסים למשמעות באדריכלות כאל משמעות סמנטית המועברת באמצעים סימבוליים או קונבנציונליים. לדידם אדריכלות היא טקסט שעל האדריכל לאפשר קריאה ופענוח שלו. אחד הניסיונות הבולטים בהקשר זה שייך לאומברטו אקו. לפי אקו, האדריכלות היא אקט של תקשורת, כלומר מעין שפה המסמנת משמעות בשני רבדים עיקריים. הרובד הבסיסי, הדנוטטיבי, הוא סימון הפונקציה של הבניין ושל האלמנטים בו. הדלת מסמנת את אפשרות פתיחתה, צורת הבניין מסמנת את אפשרות השימוש בו. סוכת מציל הרי אינה דומה להיכל תרבות. הרובד הנוסף, הקונוטטיבי, הוא הרובד הסימבולי, ובו מסומנות משמעויות נוספות כקוד התלוי בקונבנציה התרבותית. יש לנו כיסא רגיל, אבל יש לנו גם כיסא כזה. כיסא של מלך מסמן את עוצמתו ותפארתו של המלך ולא רק את אפשרות הישיבה עליו. הסימון הדנוטטיבי הוא הפונקציה הראשונית של הבניין, ואילו הסימון הקונוטטיבי הוא הפונקציה המשנית. המשמעות הסימבולית באדריכלות מושגת אם כן באמצעים של ייצוג, אותם סימנים מוסכמים בדומה לטקסט שהאדריכל מלביש בם את המבנה. מאחר שגם השימוש של הבניין אינו ספון בקירותיו, אין זה מפתיע כי משמעות באדריכלות נתפסת כטרנסצנדנטית, כחיצונית למעשה האדריכלית, גם לאחר שהפכה לנושא לגיטימי בתוך שיח האדריכלות. העיסוק במשמעות באדריכלות התעורר כתגובה לאכזבה מהאדריכלות ומהתכנון העירוני המודרניסטיים. המודרניזם באדריכלות שאף לאוניברסליות צורנית ודחה את השימוש בקישוט באדריכלות, ובפועל הביא לביטול הסגנון האדריכלי כאמצעי לתקשורת סימבולית. הסגנונות האדריכליים הקודמים, כגון הסגנונות הקלאסי והברוק וכל החיקויים והפיתוחים של סגנונות אלה עד לסוף המאה ה-19, נתפסו על ידי האדריכלים המודרניסטיים ובראשם לקורבוזיה הידוע כבלתי רלוונטיים, ואת הקישוט האדריכלי כתוספת מיותרת ועל כן שקרית. המודרניזם ראה באדריכלות פרקטיקה של יצירת מעטפת מגינה, העשויה צורות הפלטוניות כמעט, מעטפת המשרתת את הפונקציה שלה בצורה המיטבית והמייצרת באמצעות המסה הבנויה ואופן הכנסת האור למבנה חוויה אסתטית שעיקרה אינו עיצוב וקישוט חזיתות המבנה, אלא ביצירת חלל. המודרניזם באדריכלות חתר למינימליזם צורני, להפשטה ולפישוט של צורות המבנים, לצמצום ולהימנעות מקישוט. האדריכלות המודרניסטית הדגישה את עקרון השימוש כעיקרון יסודי. בסיסמתו של לקורבוזי הבית ומכונת מגורים, גלומה התפיסה המודרניסטית הרואה בפונקציונליות ובאוניברסליות ערכים עליונים בתכנון אדריכלי. המודרניזם חתר לשלב בין אג'נדה חברתית שוויונית ובין אג'נדה אסתטית פוריסטית, השואפת לסלק מן האדריכלות את כל מה שנתפס כחורג ממנה, הקישוט והמשמעויות הסמנטיות שהוא מייצג. אפשר לומר כי המודרניזם באדריכלות ביקש להתנער מכל משמעות סמנטית וראה בצורת החלל האדריכלי את מקור המשמעות היחידי שהוא אוטונומי לאדריכלות, כזה שאינו מולבש עליה מבחוץ. הפרשנות בפועל שניתנה לעקרונות השימוש והיופי המודרניסטיים הביאו לבנייתם של מבנים אליטיסטיים ובלתי מובנים אחד, ומידך לבנייה ציבורית, כולל מבני דיור ציבורי, שנתפסו כמונוטונים, אנונימיים וחסרי חיים. אותה אכזבה אם כן, מהאדריכלות המודרניסטית הובילה למה שמקובל לראות כמשבר בשפת האדריכלות, מכיוון שלאחר שנזנח הסגנון המודרניסטי, לא קם סגנון אדריכלי הגמוני אחד שאומץ משנות ה-60 ואילך. האדריכלות בעידן המכונה פוסט-מודרני, שהתפתחה מתפיסת האדריכלות כשפה, התפתחה לשני כיוונים עיקריים, הסגנון הפוסט-מודרני והסגנון הדקונסטרוקטיביסטי. בשני הכיוונים אפשר להצביע על רדיקליזציה ביחס למשמעות באדריכלות.
הסגנון הפוסט-מודרני קידם ציטוט אקלקטי של מוטיבים אופייניים מסגנונות העבר, כביכול במטרה להחזיר את האפשרות שהאדריכלות תהיה נגישה יותר, קריאה יותר. עם זאת, להבדיל מסגנונות העבר, האדריכלים המודרניסטיים לא חשו מחויבות לקנון או לקוד כלשהו הקושר אלמנט אדריכלי בבניין, אל משמעות סימבולית פרטיקולרית כלשהי. ומה שמתקבל היא אדריכלות... איפה אני? היא אדריכלות שהיא גיבוב של אלמנטים אדריכליים באופן שנתפס במקרים רבים כקונטינגנטי או לחילופין כתוצר של התקוממות אינטרדיסציפלינרית מכוונת כנגד המודרניזם ומשנתו הסדורה. לפיה לכל אלמנט בבניין יש תפקיד מוגדר ותפקיד זה קובע את צורתו. הסגנון הדקונסטרוקטיביסטי ובראשו האדריכל פיטר אייזנמן שואף לפתח אדריכלות שאינה מונעת מהצורך לענות לדרישות של שימוש או של סימון משמעות חיצונית. אייזנמן ראה הן בשימוש והן במשמעויות הסימבוליות החיצוניות חלק בלתי נפרד מהאדריכלות, אך שעל האדריכל לנסות להתגבר עליהן. לדידו של אייזנמן, בהמשך למודרניזם, הדבר היחידי שהוא במובהק אוטונומי לאדריכלות הוא הצורה האדריכלית התלת-ממדית. גישה זו הולידה את הפורמליזם באדריכלות, את הדגשת העיסוק בצורת הבניין, ולאחר מכן, בהשראת הפילוסוף ז'אק דרידה, את הדקונסטרוקציה באדריכלות, הרואה בצורה האדריכלית סדרה של פרגמנטים, סימנים, שאינם תלויים במשמעות. ניתן להבחין כי אופן המשגת המשבר, כמו גם הדרך המקובלת בתופסים את תפקידו של הסגנון האדריכלי, שייך לפרדיגמה המוכרת שעניינה היחס בין תוכן וצורה, או לחילופין יחסי המה והאיך, כאשר המה באדריכלית הוא הייעוד של המבנה והאיך הוא צורתו החיצונית. הפנומנולוגיה המודרנית, פרי הגותו של הפילוסוף אדמונד הוסרל, מאפשרת להבין את המשבר באדריכלות לא כמשבר של שפה, אלא כמשבר של משמעות. זאת מאחר שעל פי הפנומנולוגיה, מופעיה של האדריכלות אינם בגדם צורה נושאת משמעות, אלא משמעות המופיעה בפניי כצורה. זה כשחושבים שבית ספר צריך להיראות, ספרייה צריכה להיראות כמו ספר, וזה כשחושבים שהאדריכלות היא בת משמעות. הפנומנולוגיה עוסקת בחקר הדברים או התופעות כפי שאלה מופיעים בפנינו. הרעיון המכונן בפנומנולוגיה הוא שאובייקטים תמיד מופיעים בפני סובייקטים ויש לחקור אותם ככאלה. בה בעת, הסובייקט עצמו מובן כמי שמוקף באובייקטים ומתייחס אליהם. הפניית הזרקור לאופן ההופעה של הדברים, כלומר לאופן תפיסתנו את הדברים, חושפת את הקשר העמוק והיסודי שבין הסובייקט ובין האובייקטים המקיפים אותו. על פי הפנומנולוגיה, התודעה האנושית היא תודעה של אובייקטים. זוהי תודעה חורגת מעצמה אל העולם הטרנסנדנטי לה. כל אקט תודעתי מכוון לאובייקט כלשהו, בין אם זה חפץ, אדם אחר או זיכרון. הוסרל כינה תכונה יסודית זו של התכוונות אל האובייקט אינטנציונליות, המציינת מבנה המתוח בין שני כתבים. הקוטף של הסובייקט המכונה נואזיס, ואילו זה של האובייקט האינטנציונלי המכונה נואמה. לכל אקט תודעתי יש סטרוקטורה אינטנציונלית ייחודית לו. פעולת השיפוט שונה מפעולת הדמיון, ושתי אלה שונות מהאופן בו התודעה תופסת דברים באמצעות החושים. עם זאת, כל צורות ההתכוונות חולקות יחד מבנה משותף שבו הסובייקט מופנה לאובייקט, והוא זה שדרכו מוענקת משמעות לדברים. המשמעות, אם כן, מיוחסת לנואמה, לדבר כפי שהוא נתפס, נזכר או נשפט בתודעתי, ולא לדבר עצמו. המשמעות היא הקורלציה בין הנואמה לבין האקט הנואטי המופנה אליה. הוסרל אף משתמש במונח דבר משמעות כשם נרדף לנואמה, ובמונח פעולה משמעות כשם נרדף לנואזיס. הוסרל קורא להרחיב את מושג המשמעות מעבר למובנו הסמנטי, ולהבינו בהקשר האינטנציונלי, כלומר ביחסים שבין הנואמה לאקטים הנואטים המופנים אליה. על פי אופן התפיסה המקובל, הלא רפלקסיבי, אותו מכנה אוסר אל היחס הטבעי, מה שרואים בתמונה הוא בניין. זהו טייט מודרן בלונדון, בניין שבעבר שימש תחנת כוח בגדה הדרומית של הטמזה, והפך לפני כ-15 שנה למוזיאון לאומנות מודרנית. הבניין בתמונה מופיע בפניי באופן חלקי, כלומר הוא נתון לי באופן חלקי. איני יכולה לדעת מתמונה זו כיצד נראית החזית הצדדית, או כיצד נראה פנים המבנה. אנו מבינים כי לכל תופעה ולכל אובייקט ישנו ריבוי של מופעים, והם אינם נותנים את עצמם לידיעה באופן מוחלט ובו זמני.
אנו נחשפים בכל פעם להיבט מסוים של הדבר הנחקר, והיבט זה הוא הנתון לנו. הוא תלוי בזמן, במקום ובדיספוזיציה הסובייקטיבית שלנו. איננו יכולים לדעת את האובייקט באופן אינטואיטיב ובאמצעות החושים, אלא רק באמצעות רפלקסיה. הסובייקט הוא זה שמקשר היבטים שונים של האובייקט, ובתודעתו מתקבל הרעיון, האידאה של האובייקט בשלמותו. תודעתנו תופסת סדרה אינסופית של נואמות, הקורלטים של אקטים נואטים שונים, שאת כולם אנו משייכים בתודעתנו לאותו אובייקט. האקטים השונים יכולים להיות תפיסה חושית, היזכרות בפרטים ביחס למבנה, שיפוט ביחס לצורתו וליופיו וכך הלאה. תפיסת המבנה כתחנת כוח היא אקט נואטי אחר, מאשר האקט הנואטי של שיפוט ביחס לאפשרות הפיכת תחנת כוח ישנה למוזיאון. אותו אובייקט נתפס על ידינו באופנים שונים, ברגעים שונים ובהקשרים שונים. מה שפעם נתפס כבניין המתאים לתחנת כוח בלבד, היום נתפס כמוזיאון. הוא נתפס כמוזיאון הרבה לפני שהפך בפועל למוזיאון, עוד כשהיה תחנת כוח נטושה על ידי פרנסי העיר ומתכנניה. האפשרות שמבנה תחנת כוח יתפס על ידי כמתאים להפוך למוזיאון, אמנם נשענת על התפיסה החושית, אך בהחלט מעורבים בה אקטים אינטנציונליים רבים, שהמושאים שלהם רבים ומגוונים. למשל, תפיסת המבנה כחלק מלונדון רבתי. למה זה עשה לי את זה? אוקיי, חסרות לי פה כמה תמונות. שהיא אובייקט של התודעה בפני עצמו, כחלק ממערך המוזיאונים בעיר, שאף הוא אובייקט של התודעה, או כאובייקט מונומנטלי שעומד מול כנסיית סנט פול שבגדה ממול. כלומר, בתפיסת המבנה כמוזיאון לעתיד, משתתפות נואמות רבות מספור, שאינן בפשטות האובייקט החומרי שניצב מולי בתמונה. בנוסף, יש לשים לב לכך שאין מדובר רק בתודעה שלי. אנו חיים בעולם שהוא כבר קיים, ורובנו אף חיים במרחב שהוא כבר מבונה למדי. על כן, כל תפיסה של מרחב זה על ידי התודעה היא בעלת אספקט ציבורי. כלומר, משותף הן על ידי אלה שלקחו חלק בתכנונו ובבנייתו, והן על ידי אלה המשתמשים בו. ובכל אקט נואטי קונקרטי של תודעה פרטית כלשהי ביחס לאדריכלות, מתקיים גם ממד של ציבוריות. אנו רואים כי הרפלקסיה חושפת שכבות רבות של משמעות באדריכלות, שהן אינן סמנטיות ואינן סימבוליות. מה אם כן המחנה המשותף המאפשר לנו בסופו של דבר לחזור ולהתייחס לאפשרות הפיכת תחנת הכוח למוזיאון? ומה מכל שכבות המשמעות הללו בכל זאת מופיע בפנינו? אוסרל מתייחס למשמעות כאל גרעין הנואמה. לטענתו, בתוך כל ניסיון אינטנציונלי נמצא גרעין משמעות נואמתי המשתנה על פי האקט הנואטי המופנה כלפי האובייקט. אוסרל מסביר כי המשמעות אינה מהות קונקרטית בכינון הנואמה בכללותה, אלא מעין צורה מופשטת המתגוררת בתוכה, שגבולותיה אינם מוגדרים בבהירות. על אף שגרעין המשמעות הוא פנימי ונסתר, משהו ממנו מופיע במעטפת החיצונית, כלומר האופן שבו משהו מופיע בפניי קשור לגרעין המשמעות. הנואמה מורכבת משכבות של הינתנות, כאשר הגרעין הפנימי ביותר שלה הוא על פי אוסרל גרעין המשמעות האחראי לאפשרות היווצרותן של השכבות הנוספות. הגישה הפנומנולוגית רואה את המשמעות כגרעין פנימי המשתנה כאשר המופע משתנה. הנואמה, הדבר כפי שנתפס בתודעתי, היא המשמעות שאנו מייחסים בפועל לאובייקט. המשמעות אם כן אינה יסוד סטטי, מאחר שהאובייקט המופיע בפניי אינו מופיע תמיד באותו אופן. לכן לאותו אובייקט יכולות להיות משמעויות שונות ומרובות. מאידך מוסיף אוסרל ואומר כי בתנאים מסוימים לכמה נואמות יהיה גרעין משמעות משותף. זוהי הדוגמה האחרונה. מה שאנחנו רואים בשיקופית זה בנייני מגורים בפריז של המאה ה-19 ובנייני מגורים מודרניסטיים מתחילת המאה ה-20 בברלין. מאחר שסגנון אדריכלי הוא בבואה של התרבות בתקופה כלשהי, הרי שבוודאי כאשר התרבות משתנה, כך גם האדריכלות משקפת אותה. אך אם נאמץ את נקודת המבט הפנומנולוגית הנסוגה מן היחס הטבעי, הרי שלדבר על מבנה כלשהו, על רחוב או על כיכר, משמע כפי שראינו להתייחס לסדרה ארוכה של נואמות ושל האקטים הנואטים המכוונים אליהן, כלומר אל המשמעויות שהתודעה שלי מייחסת למה שמופיע. מדוע אם כן בניין המגורים המודרניסטי כה שונה מקודמו? בשני המקרים מדובר בבית מגורים עירוני, בצפיפות דומה, בערים אירופיות מרכזות, אפילו בגובה דומה. מה הביא לשינוי? הנתון הפנומנולוגי לפי אוסרל אינו רק מה שנתון לי באמצעות החושים, והוא מתייחס גם לשכבות של מהות ומשמעות
שהינתנותן חלקית או שונה מההינתנות החושית. הקליפה, כקורלת לגרעין המשמעות, היא שכבת ההינתנות החיצונית של המשמעות. כל מופע של משמעות באדריכלות שייך לקליפה, אותו החלק הנתון לי השייך לגרעין המשמעות הפנימי והמופשט. השכבה החיצונית של המשמעות, אותה קליפה, לעולם אינה חופפת, לא את גרעין המשמעות המופשט ולא את המעטפת החומרית של המבנה הריאלי עצמו. יתר על כן, כשם שגרעין המשמעות איננו סטטי, כך גם רובדי הקליפה מובנים כל פעם באופן שונה. ברצוני לטעון כי כאשר ניגש האדריכל לתכנן את פרויקט המגורים בברלין, תפיסתו את מבנה המגורים של המאה ה-19 השתנתה. כלומר, בתודעתו התהווה קונפליקט כלשהו שהביא לפירוק השיתוף בגרעין המשמעות בין הנואמות השונות. התפיסה האסתטית, החברתית, הבנת הקונטקסט העירוני או צורת החיים המודרנית. כלומר, לדידו, בניין המגורים של המאה ה-19 אינו מתאים יותר. אך כאמור, אין זו רק סוגיה של התאמת הצורה לשימוש. ייעוד המבנה זה בשני המקרים, ובנוסף, אין הצורה ואין השימוש הם אופנויות של משמעות. מדובר באיתור מחדש בכל פעם של אותו יסוד משמעות מופשט המשותף לאספקטים הרבים והשונים של האובייקט האדריכלי. הפנומנולוגיה של אוסרל מאתגרת את החשיבה התיאורטית האדריכלית מאחר שהמשמעות של התופעות היא יסוד פנימי נסתר, שאינו מציג את עצמו באופן ישיר ומיידי במופעים של הדברים בעולם. המשמעות, אם כן, היא ביסוד הניסיון של הסובייקט בעולם סביבו, ולכן הניסיונות לדלג מעל למשוכת המשמעות ביחס לאדריכלות נידונו לכישלון. חשיבותה של גישת אוסרל היא בהרחבת מושג המשמעות לכל האקטים של התודעה, ולא רק לתקשורת בשפה. לפי תפיסה זו, משמעות אינה רק נגזרת של תקשורת וייצוג של ידע, אלא היא חלק מהניסיון שלנו בעולם. יותר מכך, לטענת אוסרל, כל משפט בשפה יכול להתאפס כבעל משמעות רק מכיוון שלמשמעות עצמה של הדברים יש כוח הבאה. אפשרות ההבאה של משמעות סימבולית באדריכלות היא אחת השכבות החיצוניות של גרעין המשמעות של הדברים. המשמעות הסמנטית, אם כן, הרובד החיצוני, אותה קליפה, מרמזת לנו על קיומה של המשמעות כיסוד אימננטי לאדריכלות.